היי לכולם, תודה שחזרת לצפות בסרטון נוסף וסופר מבוקש. בסרטון נדגין לכן איך מדביקים מספר סוגי ריסים בשיטה נוחה ומהירה. בשלב הראשון נצטרך ריסים דמי ווייסט של ארדל, דבק של דואו, מסקרה ואייליינר. ראשית אני מפרידה את הריסים מהאריזה. אני מורחת את הדבק ישירות מהאריזה של הדבק על השלדה של הריסים בצורה מאוד מאוד דקיקה. אני נותנת לדבק להתייבש דקה או שתיים, תוך כדי שאני עושה עליו קצת פו. הדבקת הריסים תתבצע בצורה הזו. אני מתחילה ממרכז הריסים, כאשר אני מדביקה אותם במרכז העין שלי, ומושכת טיפה את סוף הריסים, איפה שהן קצת יותר ארוכות, כדי למקם אותם. לאחר מכן, אני כמובן ממקמת גם את הריסים הפנימיים והקצרים יותר, והכי הכי חשוב, ברגע שהכל ממוקם ונמצא במקום, להתחיל להדק אותם. כלומר, להצמיד את הריסים כמה שיותר עד שהדבק יתייבש. עם האייליינר אני למעשה עוברת על אזור השלדה ואזור החיבור שבין הריסים שלי והאייליינר, ואני מורחת מסקרה גם על הריסים שלי וגם על הריסים המודבקות כדי לאחד ביניהם וכדי שזה ייראה כמה שיותר טבעי ככל הניתן. נצטרך ריסים שלמים קצת יותר ארוכים, מספריים, דבק של דואו, מסקרה ואייליינר. גם הפעם אני מפרידה ראשית את הריסים מהאריזה. הפעם אני מודדת הריסים מכיוון והם נראים לי קצת יותר ארוכים ממבנה העין שלי, ולאחר מכן מכיוון שהם באמת קצת יותר ארוכים אני גוזרת בערך 3 נקודות מהסוף, מהאזור שבו הן ארוכות יותר, לא מהאזור הפנימי אלא מהאזור הסופי איפה שהן ארוכות יותר. אחרי שגזרתי אני שוב פעם מודדת אותם על הריסים לפני שאני מדביקה. אחרי שראיתי שהן מתאימות, אני שוב פעם מורחת דבק רק על השלדה. אני שוב מחכה בין דקה לשתיים עד שהדבק טיפונת תתייבש, וגם הפעם אני מדביקה ממרכז הריסים, מושכת טיפונת כלפי חוץ העין כדי למקם אותם באזור הנכון, וכמובן מדביקה גם בפנים העין. שוב חשוב מאוד במהלך הזמן שהדבק מתייבש, להמשיך ולהצמיד את הריסים, להמשיך ולהחזיק אותם כדי שהם באמת באמת יתפסו וידבקו בצורה נכונה ולא יקפצו לנו. גם הפעם אני חוזרת עם האייליינר על התפר שבין השלדה לבין האייליינר והריסים שלי, וכמובן מורחת מסקרה כדי לאחד את הריסים שלי עם הריסים המודבקות כדי שיראה כמה שיותר טבעי ככל הניתן. אני מדביקה ריסים בודדות, אני משתמשת בריסים 43 בודדים טריו של איל מקיאז', פינצטה, דבק של דואו, מסקרה ואייליינר. בעזרת פינצטה אני מפרידה קודם כל שלישיית ריסים אחת, מורחת עליה נקודה של דבק ישירות על השלדה, ובעזרת האצבעות אני מדביקה בעצם את השלישייה הזאת לסוף העין שלי, כמובן צמוד צמוד לקו הריסים. אני מוציאה שלישייה נוספת, מניחה גם עליה דבק, וחוזרת על אותה פעולה, הפעם אני מצמידה את השלישייה הזו לשלישייה שהדבקתי לפני כן כלפי פנים העין כדי למלא את הריסים שלי. פעם נוספת אני מוציאה שלישיית ריסים, מניחה דבק ומדביקה לכיוון פנים העין וממלא את הריסים שלי. עם האייליינר אני שוב פעם עוברת על הדבק ועל השלדה, וכמובן עם מסקרה אני עוברת על הריסים שהדבקתי וגם על הריסים שלי. למעשה ההבדל עם ריסים בודדים זה שהם יוצרים מראה קצת יותר טבעי, הם טיפונת ממלאים והם יוצרים לי כשאני מדביקה אותם בקצה של העין מראה חתולי יותר. מקווה שנהנתן, תודה שצפיתן, אל תשכחו לעשות לי לייק וכמובן תרשמו לערוץ שלי, אנחנו נתראה בסרטון הבא, ביי!